בעזרת השם יתברך היום אני רוצה שהפרשה הזאת ודאי תיוחד לעילוי נשמתו של מורנו ורבנו מאור ישראל מרן שר התורה רבנו ישראל רבי חיים קניאבסקי רבי שמריהו יוסף חיים קניאבסקי זכר צדיק וקדוש לברכה זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אני רוצה שהיום זה גם יהיה ככה סיור כמו הספד כמו ככה מי אנחנו שנספיד אבל בשבילנו שאנחנו נלמד קצת ולהבין מה איבדנו מה הפסדנו איזה הגנה על הדור, איזה אנשי אמונה עבדו. וידבר אדוני למשה לאמור. אנחנו לא בידבר, אנחנו בפרשת שמיני. וזה בדיוק השבת הזאת, תראו מה שזה ממש מדויק. והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל ואומר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת. ואי לעולה תמים מבקר בפני אדוני ובני ישראל תדבר לאמור כחוס יריזים לחטאת ועגל וחמץ בן השנה תמים לעולה שוב ואי לסלמים וכו'. בהמשך אנחנו מוצאים את הפסוקים הבאים ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו ויתנו בהן אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני אדוני זרה אשר לא ציווה אותם ותצא אש מלפני אדוני ותאכל אותם וימותו לפני אדוני. ואמר משה לאהרון, הוא אשר דיבר אדוני בקרובה יקדש ועל פניו כל העם יכבד וידום אהרון. ויקרא משה אל מישאל ואל צפן בני עוזיאל דוד אהרון ויאמר עליהם, קרבו שאו את אחיכם מאת פני הקודש אל מחוץ למחנה ויקרבו ויסעו ברכו יתון אותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה. ויאמר משה לאהרון ולאלעזר ולתמר בניו ראשיכם אל תפרעו ובלבכם לא תפרומו ולא תמותו וכל הידה ועל כל הידה יקצוף ואחרים כל בית ישראל יבקו את השרפה אשר שרף אדוני. ומפתח אוהל מועד לא תצאו פן תמותו ושמן משחת אדוני עליכם ויעשו כדבר משה וכל בית ישראל יבקו את השרפה. הפרשה הזאת לא זאת על הנושא הזה פרשת החרמות אנחנו קוראים ביום הכיפורים. למה? אומר הזוהר הקדוש קוראים פרשת החרמות בגלל ששני בני אהרון, נדב ואביהו שמתו בהקריבה מאש זרה. מה זה אש זרה? מה זה אש זרה? הם היו כל כך מתלהבים לעשות את רצון השם שהם לא יכלו לשלוט בעצמם. והם הקריבו אש זרה, מה זה אש זרה? הם הלכו והביאו אש מן האדיות. הם אמרו אף על פי שיש אש למעלה יורדת, אבל מצווה להביא אש מן האדיות. אבל זה אשר לא ציווה אותם. ולכן ותצא אש מלפני השם, הם חטאו באש, ויכול, באה אש מן השמיים, נכנסה להם בחותמיהם, כמין שני חוטים של אש, ושרפה אותם מבפנים, מה שנקרא שרפת נשמה בגוף קיים. נשארו שלמים, אבל שרופים. ומשה רבנו אומר, כסבור אני בי ובך, בקרוביי הקדש. מי זה הקרוביי? זה הגדולים. הייתי בטוח שזו אני או אתה. עכשיו שאני רואה שזה הבנים שלך, סימן ששניהם יהיו יותר גדולים משנינו. נדב ואביהו יותר גדולים כביכול עם משה ואהרון ומעלה. כל כך גדולים ועצומים היו, צדיקים גדולים ונוראים, שכל כך התלהבו ממעשה המצווה, כל כך רצו לעשות את רצון השם, אבל זה לא היה בזמן. ורבותיי, תסור הקדוש אומר שלמה קוראים את הפרשה הזאת ביום כיפור, אחרי מות שני בני אהרון וקרובתם לפני אדוני וימותו. אומר הזוהר הקדוש שהיו צדיקים כל כך גדולים, וביום כיפור, הרי אתם יודעים, מיתת צדיקים מכפרת. הגמרא אומרת, לומדים את זה ממרים. מתמות שם מרים, ולא היה מים לעידה לשתות, וכתוב שם סמוך לזה, שפרשת פרה אדומה נשמחה לזה. למה נשמחה פרשת פרה אדומה? למיתת מרים, לומר לך מה פרה אדומה מכפרת, אף מיתתם של צדיקים מכפרת. רבותיי, פרה אדומה מכפרת, מיתתם של צדיקים מכפרת. והזוהר הקדוש, שמי שבוכה, הוריד דמעות על אנשים צדיקים שמתו, זה מכפר על העוונות שלו וזה גורם לו להצלחה גדולה בדין ביום הכיפורים. לכן קוראים פרשת החרמות ויש עניין גדול לבכות שם. כשאתה אומר החרמות, לבכות על גדולתם ומעלתם של בני אהרון שמתו, שהדור איבד אותם. אם נחשוב לעצמנו רבותיי, באמת, כמה העולם עכשיו חסר? אתם יודעים, תראו לעצמכם שיש איזה מדינה ויש לה הגנה של איזה, אני יודע מה, איזה משהו גדול וענק שמגן ואיזה מכונת יריה מיוחדת או לא יודע מה, והיא איננה.
ואתה חושב לעצמך כמה אנשים יוכלו למלא את החוסר הזה. אני שואל את עצמי, רבותיי, כמה אנשים צריכים למלות את החוסר הזה של צדיק כזה גדול כדי להגן על הדור? כמה אנשים? כמה לומדי תורה, כמה מתפלל תפילות, כמה אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים. צדיק יסוד עולם, אחד שעומד ומחזיק עולם שלם. להבין שאנחנו חייבים עכשיו באמת במצב הזה, בחלל הנורא הזה שנפער, למלא את החסר. כי צריכים הגנה. היה מישהו שהיה מתפלל על הדור, והמופתים שהיו רצים בבית שלו, זה פשוט היה לא נתפס. רגע, רגע.